שלום וערב טוב. אנחנו רוצים לסיים בזמן, ב8:30, אז תנאי לכך הוא שגם נתחיל יותר בזמן. מבקש מכבוד השופט ציון קלינברגר ועורך דין מרדכי וייץ. אני רואה שהנציגים מטעם לשכת עורכי הדין לא הגיעו בזמן, אז אשאיר יותר זמן בשבילי לדברי פתיחה. בכל מקרה, הסדר של הערב יהיה ב6:00 יתחיל הרצאתו של עורך דין וייץ, ב6:30 הרצאתו של כבוד השופט בדימוס קלינברגר, ולאחר מכן של הרב ציון לוז מבית הדין הגדול. ואחר מכן תהיה הפסקה, קצרה של 10 דקות, ואז יתקיים פאנל בנושא של בעיות בדיוני בוררויות בבתי דין לממונות ודרכים לפתור אותם. ראשית כל, אני רוצה להודות ללשכת עורכי הדין שקיבלו בברכה את היוזמה של הקמת הפורום לבתי דין לממונות. המטרה של הפורום היא לשמש כמענה לעורכי דין כאשר הם נתקלים בבעיות וקשיים והתדיינויות בדיני בוררות בפני בתי דין לממונות. בשנים האחרונות רואים תופעה ברוכה של הקמת הרבה מאוד בתי דין לממונות, תמיד היו, אבל התופעה הולכת ומתרבה, ורואים דרישה מהציבור של המתדיינים להתדיין בפני בתי דין לממונות. יחד עם זה, מכיוון שמדובר על מערכת שאין כללים פרוצדורליים, אחידים, סתורים ומפורסמים, במיוחד עורכי דין אשר רגילים להופיע בפני בתי משפט, נתקלים בבעיות וקשיים שהם לא רגילים אליהם כאשר הם דנים בבתי משפט. אשר על כן, יזמנו הקמת הפורום הזה. מטרת הפורום הייתה להקל על עורכי דין כאמור בהתדיינותם לפני בתי דין לממונות. עשינו בהתחלה סקר בין עורכי הדין שמופיעים בבתי דין, קיבלנו משוב על הבעיות שבהם נתקלים, התכנסנו, ישבנו, חברי פורום עם הרב עורך דין דוד בס, עורך דין דוד מישן, עורך דין שלום עטלי, עורך דין אהרון שטחלברג, עורך דין בנימין שור, הרב דוקטור איתמר ורפתי, עורך דין סל אנדן ועורך דין דוקטור אברהם בייר. אנחנו ישבנו והתדיינו ביסודיות על איך אפשר להקל על הבעיות אשר בפניהן נתקלים עורכי דין. ישבנו וקבענו כללים שעמד פה לחלוקה, ועם הכללים האלה פנינו לבתי דין לממונות בשיתוף פעולה. בינתיים שלושה רשתות של בתי דין הסכימו לקבל על עצמם את הכללים האלה, וגם הסכימו שבתוך הרשתות שלהם יהיו מנגנונים של שמיעת ביקורת, גוף שאפשר להתלונן על ההתנהגות בבתי דין. יחד עם זה גם הצענו בבתי דין שאם הם נתקלים בבעיות עם התנהגות של עורכי דין בפניהם,
שיוכלו לפנות אלינו לאותו פורום, והמטרה היא שזה ישמש כמעין גישור בין עורכי דין לבין בתי הדין. זו הייתה ההצעה שלנו לגשר ביניהם, ואם באמת המצב יגיע שאין דרך לגשר, אז הנהלת אותו בית דין יצטרך לטפל באותו דיין, והפורום יוכל להגיש תלונה לוועדת האתיקה של לשכת עורכי דין. מטרת הערב זה בעצם להרחיב את ההיכרות של עורכי דין עם הליכים בבתי דין למעמנות. כידוע לכם, יש מורכביות מיוחדת בבתי דין לממונות, בניגוד לסתם בוררות, יש מנגנון, יש סדר, אבל זה לא סדר של רגילים אליו, ויש צורך לשלב בין המערכת של החוק הישראלי, לפחות בכל מה שנוגע לחוק הבוררות, עם המערכת של דין תורה. אנחנו נתחיל את הערב עם הרצאות של ראשית כל עם עורך דין מרדכי מוטי בייץ. עורך דין בייץ הוא חבר לשכת עורכי דין מ-1985, התמחה אצל כבוד השופט צבי טל ובמשרד פרטי, בעל תואר שני בהצטיינות מאוניברסיטה העברית, והוא כתב את העבודה שלו, עבודת מאסטר שלו, בנושא של שיעבוד דרבי נתן. זה ממש בתוך לא רק התחום הפרוצדורלי, אלא גם בגוף התחום של המשפט של דין תורה. הוא עוסק בליטיגציה מעל 30 שנה, רוב השנים האלה במשרד יגאל ארנון, בו הוא שותף היום. בין היתר הוא ייצג בתיק גדול מאוד של ישיבת פונוביץ', ובין היתר, והנושא שעליו הוא ידבר זה הפרקטיקה של ניהול בוררות בבתי דין לממונות. אז נתחיל, בבקשה.